שאין מקום עדיין. אתה שאלת את רבל בשירה? זה נשמע כאילו אני שם בתוך פתחות. השיר הבא הוא בתוך מעשייה משבע קבצנים. רגע, אתה יודע מה? קודם כל אני הופך את זה. אתה יודע מה? אפשר. אפשר לדעה על זה אולי. אפשר. אפשר. כן? רגע. טוב, זה לא ייפול אם אתה לא תפיל אותו. שני נסיק קבוע על אותה הנסיגה שנמשכת ונמשכת עד הסוף. איך זה מסתכל ומתחבר לשום מגלה, לכל אחד עוד יש מה לעשות. שמחה גדולה בלילה